איך לגבות תשלום? אז אתה יודע, הרבה אנשים נניח נופלים, נופלים בזה שהם גובים את כל התשלום בהתחלה, ואז פתאום ההפקה נמשכת ונמשכת ונמשכת, ואז הכסף כבר איננו, אבל מה קרה חודש הבא? לא נכנס לי כסף, מה אני אעשה? אתה לא מבין, אכלתי כבר את הכסף הזה. הכסף הזה הלך, קניתי לי את הציוד והייתי עשיר לאיזה שבוע, וזה כבר... איננו, אתה מבין? אז גם לדעת איך אתה, איך אתה מנתב את הדבר הזה, להגיע למקומות שאתה בעצם, יש לך איזושהי הכנסה שהיא יחסית נכנסת באותו זמן, ואתה יכול לנהל חיים שהם, אתה יודע, חיים שאתה יכול להרגיש שאתה חי אותם ולא נאבק. אז כל מה שקשור להסכם, לגבי תשלומים, לגבי שעות, מתי אתה כן עובד, כמה סשנים מגיע לבן אדם, אדם מה הוא כן יכול לדרוש, מה הוא לא יכול לדרוש, אני, כתוב לי כמה זמן יש זמן לתיקונים למיקס, אז אני, זה מוקצב בזמן. אתה יודע, בן אדם לא יכול לבוא ולהחליט, אתה יודע, אני עושה מיקסים. בן אדם לא יכול לבוא ולהגיד לי, אה, תשמע, אה, זה, ולהתחיל לשבת איתי עכשיו שמונה, עשר, שלושים, חודשיים, ארבעה חודשים על מיקס. קודם כל, נועם העסק לא יכול לאפשר לזה לקרות, אתה מבין למה אני מתכוון? אז זה צריך להיות כתוב. אז נניח, אתה יודע, בן אדם שעושה מיקסים, אז נניח, אני, אני רואה את עצמי כתכלס חצי שעה, מספיק לי לסגור את כל, ה, את כל המיקס, קחו שעה וחצי, כאילו, סבבה, עם הקפה וזה. לקחו שעתיים גם, אין בעיה. אבל אני לא רואה זה. עכשיו, לפעמים קורה שיש, אתה יודע, עוד איזה פינג פונג, עוד איזה טיקונון, אין בעיה, אבל אתה יוצר מצב שהעסק הזה, אני יוצר מצב שהעסק הזה, נועם, שהוא לא ייכנס לסיטואציות שהוא לא יודע איך לצאת מהן, וגם אני לא אכניס את האומן לסיטואציות, אתה יודע, שהוא לא יודע איך לצאת מהסיטואציות האלה.